אומרים לילה טוב לך, עורך הדין פיני פישלר, שלום, לילה טוב לך. תכף גם אתה תתחבר בחלק שלך לפרשה הזו, אבל אני רוצה, כהקדמה לשיחה איתך, להראות לצופים שלנו את הקטע הבא מאותו רעיון בעובדה, הנה. אתה מבטיח לנו הפתעה או שנלמד דברים שלא ידענו, שסוף סוף תשלימו את החקירות בענייני ראש הממשלה, ואפילו להביא אותו לתת עדות בפרשת הצוללות, אתה לא מצליח? למה את חושבת? כי אנחנו ישבנו לפני חודש, אמרת לי מול המצלמה הזאת, אמרת לי שראש הממשלה צריך לבוא לתת עדות, יוזמן לתת עדות בפרשת הצוללות. בוודאי, רק כמו שאת מבינה, יש שיקולים מתי נכון לעשות מה. עורך הדין פישלר, אתה טוען שהקטע הזה מתוך הרעיון הוא למעשה הדלפה. חד וחלק, זו ראיה קונקלוסיבית, מה שאני מכנה, שמלמדת אותנו אודות הדלפה מצד המפכ"ל, הדלפה בוטה, ואני מציין את זה בתלונה, דבר שאסור שיעשה. אגב, שים לב מה שעשה המפכ"ל, מעל לראשו של יועץ משפטי לממשלה, שצריך לאשר זימונו של עד שהוא ראש הממשלה, כאילו שלא קיים יועץ משפטי לממשלה. הוא כבר אומר את זה מול המצלמות. הוא כבר אומר לחודש קודם. הוא אומר לחודש קודם. אנחנו מתכוונים לזמן כעד את ראש הממשלה. אני מזכיר לך עוד משהו, שמחלקת הבגצים בפרקליטות המדינה, בעקבות עתירתו של הפעיל החברתי, אייבי בנימין, הגיבה. פעיל חברתי, כן. אוקיי, הגיבה. לבית המשפט העליון, שראש הממשלה שלנו לא חשוד בפרשת הצוללות, רוצה לומר שהמפכ"ל, מעל לראשו של יועץ משפטי לממשלה, מדליף במצח נחושה, כאשר הביאו אותו לתפקידו כסגן ראש השבק, הבטיחו לנו אחרי תקופת דנינו, יבוא אדם חדש ויזרים דם חדש, ואצלו לא תהיינה הדלפות, והוא יתרה בשוטרים, רבותיי, אני מזהיר אתכם. הוא עצמו אמר את זה בתחילת הקדנציה שלו, טוב, אבל אמרת... לא, זו בלבד, וגם פוליגרף הזהיר, והנה אתה רואה את הדוגמה האישית של מפכ"ל המשטרה, שהוא השוטר מספר אחד, אגב, לא כמו שאילנה דיין אמרה, חוקר מספר אחת, ואני אומר לך שגם אזרחי המדינה צופים במפכ"ל ואומרים, כולם שווים בפני החוק, אם כך מתנהג המפכ"ל בניגוד לפקודת לחוק העונשין, אז הכל הפקר. אז את כל הטיעונים האלה שלך אתה בעצם מתרגם לתלונה שהגשת למחלקה לחקירות שוטרים? אמת. הם יחקרו את מפכ"ל המשטרה? כן, מה קרה? מה קרה? מפכ"ל המשטרה יבוא בין במדים ובין באזרחי, ויחקר. כך צריך להיות במדינה מתוקנת. אגב, זה רק קטע אחד. אני מזכיר לך עוד שני קטעים. קטע אחד שדיבר על הקצינה צדיק, אם פרשת ריטמן, אם השתילו אותו או לא. והקטע הקשה ביותר ששמענו, זה אותם חוקרים פרטיים שמתחקים אחרי חוקרי משטרה, והוא כבר אומר שמסתובבים סביב השכנים וכו'. כך מתנהלת חקירה במדינת ישראל. אגב, מריבגי, הערב הזה בערוץ 10, והבאתי את זה לכאן, אני מראה לך הדלפה נוספת שבמשטרת ישראל בודקים האם נתן אשל הוא איש הקשר עם נתניהו בקשר לעניין סוריאנו. עכשיו אני שואל אותך, תגיד לי, ככה עובדת להב 433? שמה, אז בתוך כל זה, הנה אנחנו יודעים לכך שרק הערב החליט בגץ בעצם לדחות את אותה עתירה שהוגשה שלא לפרסם את המלצות המשטרה. הם אומרים, זה לא המלצות, הם נותנים לזה הגדרה אחרת, סיכום של חקירה. אבל בסופו של דבר, יכול להיות שלקראת סוף השבוע, כל התלונה הזאת שלך תהיה מיותרת, כי בעצם ההמלצות של המשטרה יהיו בחוץ, אז למה זה כל כך רלוונטי? אחד לא תלוי בשני. אתה קושר מין שינו במינו. יהיה סיכום תיק חקירה, ויהיה לכאורה חשד של הדלפה. מישהו באמת יעסוק בזה? הרי יעסקו, אתה יודע, יש את סיכום החקירה, יאמרו ראש הממשלה חשוד ב-1, 2, 3, רעש גדול בתקשורת, מישהו יתעסק עם תלונות נגד מפכ"ל המשטרה? קודם כל הגיע הזמן. בהחלט כן. בית, אני שמעתי עכשיו את חבר הכנסת סמוטריץ'. אני קצת צחקתי. כי את ועדת החקירה הממלכתית, שהוא עכשיו פתאום מתעורר וחושב שצריך לעשות אותה מחר בבוקר, עבדך הנאמן כבר צועק, כפי שלך ידוע, כבר כמה שנים טובות. לא רק לגבי ראש הממשלה בנימין נתניהו. על סדרה של דברים על אחרים. על סדרה של דברים, של אלימות כלפי אזרחים, של חיפוי, של טיוח, של חוברת משטרת לואי דה פינס שמחזיקה 4,200 עמודים. למה דווקא ראש הממשלה? מה קרה עם האלימות של המפגינים ובני העדה האתיופית והערבים במדינת ישראל? ישנן פרשות שלמות שצריך לחקור, ולאו דווקא בפרשת נתניהו. ועדת חקירה ממלכתית בדיוק לצורך כך נועדה אותה חוברת משטרת לואי דה פינס שאני מכין ושוקד עליה חודש. עורך הדין פישלר, אבל אומרים לנו מה שמפורש תמיד כמתקפות על המשטרה, זה יכול לפורר את המשטרה. אין לנו משטרה אחרת. חוזרים אומרים לנו, אין לנו משטרה אחרת. אולי ההתקפות האלה והדרישות לוועדת חקירה וחקירה של המפכ"ל, כל אלה דברים שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. אדרבה ואדרבה,
אתה תמיד צריך לזכור שאחרי שבר של יד, היד נהיית חזקה יותר. ואחרי טיפול שורש שמשטרת ישראל צריכה לעשות עוד מימי מפכלים קודמים, אנחנו נקבל משטרה נקייה יותר, ובריאה יותר, וחזקה יותר. אני מזכיר לך, הרי הביאו אותו מבחוץ, אחרי פרשת שבעת הניצבים, שחשבנו שהקרקע... היא בדיוק לתקן את הדברים אז, האלה. אז הנה אתה רואה את התופעה. אתה חושב שהוא קידם את המשטרה... אני אשאל אותך שאלה קשה, למרות שאתה מראיין. תראה לי הצלחה אחת שלו. חירן, אתה זוכר את פליטת הפה. אז הצטות בצפון, אתה זוכר את פליטת הפה. פרשת ריטמן, לא צריך להזכיר לך. כל הפרשות האלה, פעם אחר פעם, הנה הצלחות של מפכ"ל משטרה, חוץ מדרגות, ולפתוח תחנות משטרה, וקידומים, וטקסים, וחיוכים בסלון שלו. סליחה, זו המשטרה שאני אוהב, כי הייתי קצין משטרה. אוהב לא פחות מכל אחד אחר. אבל זו לא המשטרה שאני מאחל לעם ישראל, שחס ושלום הבן או האבא או עם האמא ימצאו את עצמם במקום להיחקר בחדר החקירות כל הדיווחים בטלוויזיה. זו המשטרה, זו החקירה. עורך הדין פיני פישלר, תודה רבה לך שבאת לנו הלילה. תודה רבה.